אם אתם מזדמנים לאופקים או שאתם גרים באופקים, שווה לכם לבקר במערה הזאת, היא מערת פטיש. אני חושבת לאחד המערות היפות באזור. אז איך מגיעים אל המערה הזאת? שימו לב, אנחנו רואים כאן מבנה עתיק. המבנה הזה שנקרא מצודת פטיש נמצא בקצה של פארק אופקים, שהוא שווה ביקור בפני עצמו. יש כאן מזרקות מים, דשא, עצים, צל, שולחנות וספסלים. בקצה של הפארק יש את המבנה העתיק הזה שנבנה לפני יותר מ-120 שנה על ידי הטורקים, מבנה למעשה משטרתי שחצץ בין שבטים בדואים שהיו כאן שבטים יריבים. אז בקצה של פארק אופקים יש לנו את ערוץ נחל אופקים. אתם יורדים מהמצודה העתיקה, אתם יורדים לכיוון הערוץ נחל אכזב, כמובן נחל אופקים, וממש ממש מתחת למצודה יש לנו את הכניסה אל בור המים, למערה שלמעשה שימשה בראשיתה כמקור של חציבת אבן, עוד מהתקופה הביזנטית, ויותר מאוחר, בתקופות מאוחרות, המערה הזאת הגדולה ומאוד מרשימה שימשה למעשה כמחסן. הבדואים עד לפני 50-60 שנה השתמשו במערה הזאת, ועד לפני שנים ספורות המקום הזה גם שימש פה את החקלאים פה מהמושבים באזור כמקום של אחסון. מערה די גדולה, די מרשימה, נתמכת על ידי מספר עמודים גדולים. יש פה סימני פיח על התקרה, מה שמעיד על שריפה שהייתה כאן במקום. כתובות בערבית של אותם בדואים שהסתובבו כאן במערה הזאת. יש חוקרים שטוענים שהמערה הזאת היא שימשה כמקום מחסון של חיטים עוד בתקופה הנבטית.